אני מאמין שכבר דיברו הרבה על יום כיפור ועל כל הימים, ואילו בהלכות סוכה, שסוכות עומד בפתח, לא נספיק שבוע הבא לדבר, אז בלי נדר נדבר היום. אחד מהמצוות החשובות ביותר, ומצוות שבזה האדם מראה את חיבתו לקדוש ברוך הוא, זה מצוות סוכה. כשהקדוש ברוך הוא רוצה לנסות, תודה רבה, רוצה לנסות את הגויים, האם הם מקבלים עליהם עול מצוות, אז הוא מביא להם מצווה שהיא מצוות סוכה. שם אדם נבחן האם מקיים את המצוות מתוך אהבה, מקיים את המצוות לצאת ידי חובה. סוכה זה דבר הרעי, סוכה זה נגד הטבע האנושי, טבע הפשוט של האדם. אדם בדרך כלל הולך ועושה לעצמו בית, בונה לעצמו בית בטון, עושה לו מצלמות מסביב, עושה את המבצר, הופך את הבית למין מחנה צבאי. אדם הולך ברחוב, רואה הבית הזה חסר רק תותחים מכל הכיוונים, מבצר, יש לו סורגים כאלה חשמלים, יש לו מצלמות בכל כיוון. אתה רוצה להיכנס לבית, אתה צריך כבר מהאינטרקום עוד עם מצלמה מול הפנים, מי אתה, למה אתה, מה אתה, איפה אתה, הכל. אדם מחליט את עצמו בתוך מבצר. ואילו באה התורה ואומרת לו, בסוכות תשבו שבעת ימים, לך תעשה לך סוכה. אבל כאן נבחן האדם, כשאדם עושה את המצוות, לא דבר שהוא נוח לו רק, אבל מצד שני צריך שהמקום הזה יהפך למקום נוח. לכן מצווה גדולה שכל אחד ואחד יצא לעצמו סוכה. פעם זה היה קשה, פעם לא היו רגילים לעשות סוכות, לא היה מקומות, לא היה אפשרות גם. היום בימינו המצוות האלה הן מצוות בזול, גם בזול. אדם קונה דפנות לסוכה בגרושים, עושה לעצמו סוכה, סוכה יפה, מפוארת וטובה, גם שטחים לא חסר. אבל לפני שאני אתחיל בזה, אני רוצה להוסיף נקודה. שני בני אדם ביום כיפור באים, דופקים על הלב, הכל טוב ויפה, גזלנו, גנבנו, גאינו, עשינו את הכל. ואדם בא ואומר, חזרתי בתשובה. מוצאי כיפור, חזרה חנה לשחרירותה. מוצאי כיפור כבר, אומר הרמה, עושים יתד לסוכה. האדם הזה הולך, אוכל סעודה לאחר כיפור, הולך קצת לנוח, בשעה 2 בלילה נזכר לעשות קשר עם סוכות. הוציא את כל הסוכות שלו, מתחיל לדפוק על הראשים של האנשים, מפריע להם לישון. מי יתיר לך את זה? מי אז? כל הלילות נהפכו ללילות שהם ימי בית השואבה. מי יתיר לך לעשות את הימים האלה, להפוך את הימים האלה ליום, את הלילות האלה? אתה בא לקיים מצווה? אל תעשה על חשבון אחרים. לפעמים אדם גם עושה מצוות שהוא בחזקת גזלן. תפוס לכם דוגמאות. אדם רוצה לעשות סוכה, שטחים שלא שייכים לו. נכון, קרקע אינה נגזלת. אבל מי יתיר לך לקחת מקומות של אחרים? אדם עושה סוכה במקום שלא שייך לו. כל שכן, מקום של רבים. שני בן האדם, אין להם, כשהם קנו את הדירה שלהם, אמרו להם, תשמעו, אין כאן סוכה. מה בסדר, אז מה? עכשיו פתאום הוא נזכר, מצווה לעשות סוכה. מה הוא עושה? הוא לא עושה סוכה למטה. יש שם מדרכה. שם סוכה שלו, זה מקום שאף אחד לא יגיד לי מה לעשות, מקים שם סוכה. עכשיו האנשים שעוברים שם, הם הולכים ברגל, לאן הם הלכו? צריכים לבוא ולסטות את זה לתוך הכביש. מי יתיר לך לבוא ולקחת רשות הרבים? אתה גזלן את הרבים. אדם שגוזל את הרבים, אין לו תשובה, מי יתבקש מחילה? חוץ מזה, אם זה היה רק גזלה של רבים וזה היה רק דבר שלא טוב, הייתי אומר, תשמע, ניחא לעניש להביא מצווה באמונה. אבל יש כאן סכנת נפשות. יש מכוניות שנוסעות במהירות, כשהאדם יורד לכביש, מי יודע מה קורה? אנשים בוגרים, אומרים להם לא, יש בוגרים. לא כולם אנשים בוגרים, חוץ מזה יש גם ילדים. ילד שבא עובר, הוא לא יודע מה זה, הוא רץ, רואה סוכה מולו, הולך לתוך כביש מתפרץ, מכונית מולו, פורט מולו. גם לא רואים, אין טווח ראייה. אישה הולכת עם העגלה, לאן היא תלך? סוטה לתוך הסוכה, אחרי הסוכה, נכנסת השעה לכביש. ואתם יודעים איך אנשים הולכים? אנשים הולכים, העגלה לפניה, זה פשוטה לפניה, פשוטה לאחריה. העגלה לפניה, והיא אפילו אין לה טווח ראייה, קודם הבן הולך ראשון. ואם האישה הזו באותו זמן גם מפטפטת עם חברותיה בפלאפון, אז בכלל היא לא בעולם הזה. יורדת לכביש, ממשיכה, מכונית, מימון. מי הכניס אותו לסכנה?
אותו הפנדי שרוצה לקיים מצוות סוכה, מי יתיר לך לעשות את זה? נכון, זה מצווה חשובה, אבל מצווה לא עושים אותה בעבירה. מצווה הבאה בעבירה, אין עליה שם של מצווה. יש פוסקים שאומרים כך, פשט לשונו של מגן, של מגן אברהם, שמי שגונב את רשות הרבים אסור לו לברך שם. זה נקרא בוצע ברך נעץ, הרי אינו אלא מנעץ, אסור גם לברך. שחולקים עליו, אומרים לו, זה קרקע אינה נגזלת. אבל כאן אתה גוזל לא את הקרקע, אתה גוזל את זכות הרבים. זה מיתיר לך לעשות את זה. לכן אדם שעושה סוכה, לפני שהוא מתחיל לעשות סוכה צריך להסתכל על הרבה דברים. דבר ראשון, שלא יהיה על חשבון אחרים. דבר שני, שלא יהיה על חשבון הרבים. דבר שלישי, שהסוכה הזה תהיה במקום שאפשר לגור שם. אדם הולך ועושה סוכה ליד פחי אשפה, כל הזבובים וכל היתושים באים מפחי אשפה, כל הצחנה, הריח רע בא משם. אחרי זה הוא בא בסוכות, אומר אני אנוס, לא יכול. מי אמר לך לעשות שם? כבר רבי חיים פלאצ'י כתב בספר מועד לכל חי שאדם צריך להיזהר לא לעשות סוכה במקום שיש שם תינופת. הוא לא יוכל לברך שם בפני, לא יוכל לראות שם דברי תורה. כל שכן הוא עושה את זה על ביוב, עושה ביוב מרכזי. הביוב הזה איתים חלים איתים שותה, פתאום כל הרע אחר רע עולה מתוך הביוב, האדם הזה לא יכול לשבת בסוכה. מלכתחילה צריך לעשות את הסוכה במקום שתוכל להיות רגוע בו, שתוכל לגור שם, להיות שם בסוכה. והסוכה הזו חייבת להיות מלכתחילה, תחשוב לעשות סוכה שתוכל לגור בה ולישון בה. הרמ"א כותב, סוכה שאינה ראויה לשינה. אדם עושה סוכה, אי אפשר לישון שם. הוא אומר, דעתו של הרמ"א, שגם לברך, לאכול שם, זה לא יכול להיות. למה? הוא אומר, הסוכה הזו אינה ראויה לשינה. וכתוב בתורה, תשבו כאן תדורו. הוא לא יכול לדור, אף אחד לא גר בצורה כזו. מפחד לישון שם. בעיקר אלה שעושים סוכה ברשות הרבים שעשויה מבד, עושים את הכל עוקפים וטפים אותה בבד, זה אפילו ענני כבוד לא נראים בו. מה, אדם ילך לישון שם? אף אחד לא מעיז לישון בסוכה כזו. יום אחד יקום, יראה את המיטה שלו באמצע הכביש, אף אחד לא הסוכה. השם עושים שם, אוכלים, שותים, אבל לישון, לא מעיזים לישון. גם היא לא ראויה לשינה, יש בזה פחד. מלא הם לא ראויה לשינה, לדעתו של, לדעתו של הרמה, לא יוצאים מדי חובה מצוות סוכה. לכן, אם אדם עושה סוכה, תעשה סוכה בצורה מכובדת. יש מצוות זה, אלי וענווהו יתנהל לפניו במצוות. כשאתה עושה את הסוכה, תעשה אותה בצורה מהודרת, בצורה טובה, בצורה שגם אתה תהנה להשכנס שם. הרי זה ביתו של הקדוש ברוך הוא. יש מצווה ליפות את זה. את הבית שלך, מה אתה עושה? אתה עושה את הבית שלך חמש שכבות. שחטתית, על זה אתה שם טיח, על זה אתה שם צבע יסוד, אחרי זה עוד צבע, ואחרי זה אתה שם עוד, ואחרי זה איזה תמונה, ואחרי זה עוד טפט. אתה עשית לזה כמה שכבות. את הסוכה שלך, מה אתה עושה? לוקח סתם חתכת בד, מסובב אותו ועושה איזו כפרתי. לך הוראה, זה דבר גרוע מאוד, זה לא סוכה נכונה. לכן שאדם עושה סוכה, שיעשה את הסוכה בצורה יפה, בצורה טובה. כמו שאמרתי לכם, היום בימינו, קל לעשות סוכה. מרן החידה כותב, אומר, המנהג בארץ ישראל זה אוויר טוב, אקלים נפלא. תראה איזה יום, איזה יום נפט, איזה ימים נהדרים היום יש. אתה יושב בתוך הסוכה, לא חם, לא קר, זמן הכי נוח. יש בך ארצות שיש שם שלג, במסירות נפש הלכו וישבו בסוכה, עם מעילים ופרוות וכדומה וישבו בסוכה. הרמ"א אומר, טעם שלא נהגו לישון בסוכה, הצינה, קר. זה היה בארצות אירופה. כאן בארץ ישראל לא קר. גם אם שקר לו קצת, תעשה סוכה אטומה, לא יהיה לך קר. ואם בכל זאת קצת קר, לוקחים שמיכה קצת עבה, תעשן בה, אתה לא מרגיש כלום. תעשה סוכה כמו בן אדם, תגור בה, תהיה בה. אדם צריך לעשות את הסוכה לא רק בשביל לאכול בו בלילה הראשון, לאכול בו כל שבעת ימי החג, לישון שם, לעשות הכל, תרגיש שזה הבית שלך. ולכן צריך אדם לעשות מעכשיו, לכוון שיהיה הסוכה שלו בצורה נאה, בצורה טובה, כי יראה ויראה למה שאתה במעמד שלך. את המכונית שלך קנית של שנות של 2012, כבר 2011 זה לא לפי המעמד שלך. אתה מכנה את המכונית שלך ליד איזו סוכה עלובה, שזה נראה מי יודע מה. הסוכה שלך נראית עוד מעט עומדת ליפול, והמכונית שלך נראית כמו טנק עומדת לידו. זה נכון? את הענייני העולם הזה אתה הולך ועושה מייפה ומפאר, ואילו את הסוכה אתה זורק אותה. הגאון רבי חיים פלאצ'י כותב, ישנם בני אדם שמתעטפים בטלית, יש להם ציצית, אבל הציצית הזו הוא בא בירושה מאביהם, ואביהם קיבל את זה מזקניהם. יש לו כבר שלוש דורות שהטלית הזו כבר מתעטף בה,
ומעולם לא קיפשו אותה, והיא נראית, אתה לא יודע מה היה הצבע שלה, האם היה פעם תחלת לבן, אפילו זה, אם שיקיר בין תחלת ללבן הוא כבר לא יכול להכיר, אתה לא יודע איזה צבע הייתה פעם התהלית הזו, וכולה נקבים, נקבים, חלולים, חלולים, יש בחורים וסדקים, ויש לך שם כל מיני תלעים על גבי תלעים, החוטים עומדים, בסדר, קשרים, ואדם מתעטף בה, מברך, אומר, זה יפה, את החולצה שלך אתה מחליף פעמיים ביום, למה זה מלא זהה? כאן מה? לקחת תלית כזו מלוכלכת? זה לא יפה, לא נהיה לעשות דבר כזה. אתה לא יכול, זה ביזיון המצווה, אתה לא יכול לקיים מצווה בדבר כזה מזוהם. זה לגבי תלית. מה יענה האדם לגבי סוכה? סוכה זה יקרה בשביל לעשות סוכה, תשבו כן תדורו. שמעתי פעם יהודי שאמר לי, אני לא יודע כמה אם הוא יאמר את זה בתורת אמת, או בתורת לצנות, או כדי ליצור לעצמו כף זכות. תגיד, למה אתה לא מחבש את התלית שלך? הוא אומר, אנחנו מקובלים שלא מחפשים תליתות, מפני שאנחנו מקיימים את המצוות, מראים לקדוש ברוך הוא את כל הזיעה שלנו שכל כך טרחנו להיות בתוך התלית. שהתלית יהיה בזיעה, כמו שסופג זיעה של יהודי כשר, זה אדרבה, בזה אנחנו חיים וקיימים. טוב, אני לא יודע כמה אמת יש בדברם. הדברים האלה, אני לא חושב שהדברים האלה סברות עקומות. מסברות עקומות לא מביאים רעיון. מה, בלכלוך של הזיעה שלך אתה בא לקיים את המצוות? איפה ראינו דבר כזה? איזה מין דבר זה? אדם ילך, אשתך תיתן לך את הגרביים שלבשת אותם שבועיים, יגיד לך, הנה זה, תרגיש את הזיעה שלך, תכבד את זה. לכן אותו דבר גם במצוות. אין דבר כזה לעשות מצוות בזויות. את המצווה צריך לעשות אותה בצורה מפוארת. לפני כמה דקות דיבר הגאון נועם מאיר שמואלי על בית המקדש. בית המקדש היה מפואר ביותר שיש. נכון, גם אני ראיתי את המצגת שהוא דיבר. המצגת הזו מפארת את בית המקדש. מי שרואה את זה עומד משתומם. בשביל מה עשה את זה דוד המלך ושלמה המלך ואורדוס וכל אלה? הוצאו שם בית בסך הכל. תעשה בית, תשחט שם כבשים, שלום על ישראל. אלא אדרבה. העיקר המצווה היא לא בעצם עשיית המצווה, אלא איך אתה עושה את המצווה. כשאדם מחבב דבר, אז הוא מראה את היופי של הדבר. לכן מצוות אסור לעשות אותן בצורה בזויה לצאת ידי חובה ושלום עלייך נפשי. המצוות צריך לעשות אותן בצורה מהודרת. כשאתה קונה את רוג, תקנה את רוג מהודר. אתה קונה לולב, תקנה לולב מהודר. אל תגיד לזה קשר. את המכונית שלך אתה לא אומר שלה ארבע גלגלים ושלום על ישראל. אתה הולך מוציאה להון תועפות. אתה, יש לך שריטה קלה במכונית, לא נותן לך לישון בלילה. הולך לפחח, מוציא עליו און תועפות, בשביל מה? מה נפקה מינה? לא, זה של שיראה מכונית יקרה. אתה הולך כל שני וחמישי, הולך למוסך, שינקה לך אותה מבית ומחוץ. ינקה לך, שהכל יהיה ככה נקי, מבריק. גם לא תקיים את המצוות בצורה כזו. תעשה גם את הלולב, תקנה לולב מעודר, תקנה הדסים מעודרים, גם לפי כללי ההלכה, גם את הסוכה שלך תעשה אותה בצורה מפוארת. שלא יהיו המצוות בזויות עלינו. אנחנו עוד מעט ביום הכיפורים. ביום הכיפורים אדם בא ואומר, על חטא שחטאנו לפניך ביצר הרע לפעמים. מה זה? כל החטאים ביצר הרע. אלא לפעמים הכנסנו בתוך המצוות שלנו יצר הרע. לפעמים יצר הרע בא ואומר, שמע, זה יוצא מיד החולה, גמרנו, מה? פעם אחת הלכתי לקנות ארבע מינים, הייתי כל כך טרוד בזה, למצוא את רוגי, את רוג נאה, לולב. עבר יהודי אחד, אומר לי, הרב, אני נכנס כאן לשוק מחנה יהודה, קונה שם ירקות וכדומה. כשאני אצא, הרב כבר ימצא לי ארבע מינים, יחפש לי ארבע מינים, אני אצא שאני אביא לו ארבע מינים. טוב, תגיד, אתה הולך לקנות את העגבניות שלך, אני צריך בשביל העגבניות שלך למצוא לך לתרוג? אז ככה אתה רוצה לקיים את המצווה? ועוד, אני מסתובב כאן מהבוקר עד הלילה, אתה תעשה סיבוב בשוק מחנה יהודה ואני אקביא לך לתרוג ולולב? איזה חוצפה זו. אבל אני לא מדבר על החוצפה, אני מדבר על איזה התנהגות זו. אתה בא לקיים מצוות, תתרח עליהם, תיגע עליהם. כל מצווה שמסו ישראל נפשם עליה עדיין עומדת בידם. תראה את המצווה שיבוא אותה בסוכות, תראה את החביבות של המצווה. שאדם תורח בעשיית המצווה, אז הוא קשור למצווה. כל כך תרחתי על הדבר הזה, אז יש לו חביבות לדבר. שאדם תורח בדבר. ושאתה לא תורח, כבו לא כך פולטו, זה לא עלה לך בכלום. אז מה? עשיתי סוכה, לקעתי לולם. תראה את המצווה שחביבה עליך, על ידי שאתה תורח עליה. אתה לוקח את הדבר המעודר והטוב, אתה לוקח אותו מבחורות צונו מחלוויהן, לא תעשה את המצוות, תעיקה לצאת ידי חובה. וכאן ניכר האדם, בסוכה, בלולה, באתרוג, בשאר המצוות, וכל המצוות כולם, שנעשה אותם בצורה מעודרת,
הקדוש ברוך הוא הכל יקבל תפילתנו ורצון שלנו באהבה, וכך ייתן לנו כמיים הפנים לפנים. עיקר מצוות סוכה זה, כפי שאמרתי, לדור בה, לישון בה, אבל גם יש מצווה גדולה לאכול בתוכה. מדאורייתא אין חיוב לאכול בכלל, לאכול פת בכל שבעת ימי החג. אדם לא רוצה לאכול פת, אסור להתענות, שאוכל דברים אחרים, שאוכל עוגות, שאוכל אורז, שאוכל ירקות. אבל בלילה הראשונה, דיינו בליל תתוו בתשרי, הלילה הראשונה יש מצוות עשה דאורייתא לשבת בסוכות. למדנו את זה מגזרה שווה. גזרה שווה תותו מחג המצות. בחג המצות כתוב, בחג הסוכות, בחג המצות, בפסח, כתוב שם, ואכלו את הבשר בלילה הזה צלש ומצות, צלש על מצות אמורים יאכלו. דיינו יש לנו מצווה לאכול את קורבן פסח ביחד עם מצה. מכאן שיש מצוות עשה דאורייתא לאכול לפחות כזית מצה בליל פסח, ואנחנו מברכים על זה שקדישנו במצוותיו וצוונו על אכילת מצה. דרשו רבותינו, כמו שיש מצווה בליל פסח לאכול כזית מצה, כך יש מצווה בליל סוכות לאכול כזית מצה. ולכן צריך אדם שנכנס לסוכה לכוון, ושאוכל את הכזית מצה, את הכזית פת, לכוון לצאת ידי חובת מצוות עשה דאורייתא לאכול בסוכה. זה מצוות עשה שהיא חשובה ביותר. אתה אוכל, בין כל אתה אוכל, כל אדם אוכל, כל אדם האוכל אצלו זה המרכיב החשוב ביותר בחיים, ובכל זאת אתה אוכל מקיים מצווה, אתה ישן מקיים מצווה, כל אחד ישן מקיים מצווה. אומר מרן החידה, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך ריבה להם תורה ומצוות. אומר מה פירוש? אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לכן מה עשה? הכניס להם מצוות בדברים שבין כהם עושים. אדם אוכל בליל פסח, אוכל מצה, מצוות עשה דאורייתא. אדם אוכל ביום בסוכות, במקום לשלם מקבל שכר. למה? מצוות עשה דאורייתא. אדם ישן בסוכה מקבל מצווה, אדם לא לובש שעטנז מקבל מצווה. איך זה יכול להיות? הקדוש ברוך הוא אהב אותנו גם בדברים שאנשים דרכם לקיים את הדבר, הקדוש ברוך הוא נותן להם מצווה. ולכן מצוות סוכה זה מצווה הוכחה. אדם ישן, תשען כאן, תשען שם, מה הבדל? לא, אתה ישן כאן, אתה מקיים מצוות עשה דאורייתא, בחוץ אין לך מצווה, אתה אוכל כאן, זה מצוות עשה דאורייתא. לכן יש מצווה גדולה לכוון לצאת ידי חובת מצוות עשה דאורייתא, ולכן צריך להזדרז, לא לאחר יותר מדי. ולכן מטעם זה בליל החג, דיינו אם חג הסוכות חל ביום חמישי, ביום רביעי בצהריים משעה תשעית ומעלה אין לאכול סעודה קבועה. אדם לא יאכל אפילו בשבתות, אם מתאמין זה מותר, אבל כאן אין לאדם לאכול, ורצוי כבר מחצות היום שאדם לא יאכל סעודת קבע. למה? כדי שיאכל בלילה את הפת לתיאבון, יהיה לו תאווה לאכול, לא יקיים את המצווה בתור ככה אני עושה את רק בשביל לצאת את החובה, בתוך הנאה. וגם אם אתה אוכל ביום אתה לא מקיים שום מצווה, סתם אכלת, מילאת את הבטן. אבל אם אדם אוכל בלילה כמצווה דאורייתא, אז אתה כדאי לקיים את המצווה הזו בתוך הסוכה. ולכן כדאי שאדם יהיה רעב כדי שיבוא לסוכה, לכוון בזה לקיים מצוות עשה דאורייתא. לפני שאדם נכנס לסוכה יעמוד בחוץ ואומר את מה שהרגילים לומר, אודו שפיזין אלאים קדישין, שאתה בא להכניס את האבות הקדושים, להכניס אותם לתוך הסוכה שלך. כל יום אורח אחר. אתה ראית את האורח הזה? לא ראינו את האורחים האלה, אבל אנחנו מאמינים שרוחם חופפת עלינו. למה בבית שלך אתה לא יכול להזמין אותם? גם בבית כל יום תקיים, תגיד אולו אושפיזין. כל פעם שאדם מהיום יעלה אדם יבוא לבית שלו, יפתח את הדלת, תגיד אולו אושפיזין אלאים קדישין, נזמין את משה רבנו לבית שלנו, יזמין את אהרון הכהן, יזמין את כל חכמי, את כל גאוני ישראל. תשובה לכך, צדיקים לא חסר להם בעולם הבא, עולם הבא שלהם הוא גדול מאוד. הוא לא צריך את הבית שלך ולראות את היופי ואת ההדר שעשית בבית שלך. יש לך סלון עשוי משיש איטלקי מיוחד שהבאת אותו במיוחד בהזמנה מיוחדת, זה לא, אברהם אבינו לא צריך את זה. יש לו שם בעולם הבא בגן עדן העליון, הוא רואה שם נהנה מזיו השכינה. אבל כשאתה הולך ועושה את הסוכה במסירות ואתה מקיים את המצווה, זה יותר חשוב לאברהם אבינו לבוא אליך ממה שלהיות בגן עדן.
זה אותו מגן עדן שם, שזה סוכה. סוכה הזו, כי צפננו בסוכו, זה צל של הקדוש ברוך הוא. לכן גם אברהם אבינו מקנה בך ורוצה לבוא איתך יחד, להיות איתך בסוכה. אותו דבר יצחק, מקנה בך, רוצה לבוא אליך לסוכה. כן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. לכן יעשה סוכה גדולה. ועוד, שזה אמרתי, לפני שהוא ייכנס לסוכה יזמין אותם. שהסוכה ריקה, לא יזמין אותם שהסוכה מלאה. לכן הוא יגיד להם, אולו שפזין אליין, הם נכנסו, אחרי שהם נכנסו, תכנס אתה. מצאת מקום, הנה מה טוב, לא מצאת מקום, תחכה עד שיפנו לך. הם נכנסים לפניך, לא תכניס אותם אחריך. טוב, איך שאתה מכניס אותם, תלוי לפי המדרגה של האדם. אל תפחד, הם לא מזיקים לאף אדם, להפך, הם אוהבים אותך. אבא אוהב את הבן שלו, לכן אין לו מקום, שם אותו על הברכיים שלו, את הבן. אברהם אבינו ישים אותך על הברכיים שלו, אל תדאג, רק אתה תזמין בצורה אמיתית. לא תגיד, לי אין מקום, מה אני אביא לכאן? גם את כל האושפזין? מאיפה אני אביא את יוסף הצדיק, את אברהם אבינו? את... מאיפה אני אשים אותם? כמו שהוא טען. דבר ראשון, לא יקחו לך מקום, בינתיים לא יקחו לך שום מקום. דבר שני, הם ישים אותך על הברכיים שלהם. לא אתה תשים אותם, הם ישים אותם. כמו אבא, לוקח את הבן שלו, שם אותו על כפיים יסעונך. אותו דבר גם כאן. העיקר היסוד של הדברים... רגע. היסוד של הדברים... שתתחיל לחבב את המצווה שלך ותראה כמה האבות הקדושים תאבים להיות איתך יחד במקום שלך. אז כל שכן אתה, זה היסוד של הדברים. כן, מה רצית? תלוי, לפעמים כן, לפעמים לא. אם עושים אותם פלאפונים דקים ובאמת גם רחבים, אבל שמים אותם לשם סוכה, הם קשרים. מה שעושים היום סוכות שעושים אותם בעוד בניין חזק, שמים שם לא פלאפונים אלא שמים שם קורות גדולים, ומרחק קצר יש בין קורה לקורה, אתה רואה שהקורות האלה אין בהם בכלל חלל, כמעט אדם סגור ומסוגר. נכון שיש צד לומר שאם עושה אותה לשם סוכה, אף על פי שעושה אותה בצורה קבועה, מכיוון שעושה אותה לשם סוכה אין בזה בעיה. אדם עושה סוכה, מה תגיד? זה קבוע. מה בכך? מה שאומרת הגמרא צריך להיות סוכת הרעי, הכוונה היא שאתה תכוון אותה הרעי, אבל גם אם תעשה אותה בצורת קבע, זה עדיין. אבל יש רצו לומר שכל אלה שעושים את הסוכות האלה, יש בהם בעיה של גזירת תקרה. אדם נכנס לפנים, הוא חושב זה תקרה גמורה. היום לא כל כך רגילים בזה, אבל פעם התקרה הייתה עשויה מעצים, עצים דקים. גם היום יש אנשים שלא רוצים שהבית יהיה מאבנים וכדומה, עושים מעצים, גם לשם נוי עושים את זה, מצפים אותו בעצים. אז אדם נכנס לסוכה, גזירת תקרה, רואה את זה, אומר זה כמו תקרה רגילה, מה ההבדל לי בבית, מה ההבדל בסוכה כאן? פעם אלה לוקחים ענפים, ענפי הרזים, כמו שכתוב שם אצל עזרא, לוקחים את זה ועושים מהם סוכה, וכמו שאומרת התורה, מגרונך ומעקבך, תיקח מפסולת גורל ועקב, אז אדם רואה, זה סוכה, זה שונה. בבית שלי אני לא עושה תקרה כזו. אבל לא כן כאן, אתה עושה אותה מקורות וכדומה, קורות בית הבד, ואתה עושה גם פלאפונים כאלה צרים וכדומה. אבל כמה שבפועל אנחנו מרגישים ורואים שזה לא דומה לבית, אף אחד לא ישאיר בבית שיש לו חללים כאלה רחבים וגדולים בתוך הבית שלו. מחר ירד גשם, כל הגשם ייכנס לתוך האוכל. איזה מין סוכה, איזה מין בית זה? לכן אין כאן בעיה של גזרת תקרה. אבל כמה שעושה אותה בצורה קבועה וגם המרחקים צרים, אנחנו מכניסים את עצמנו לספק לעניין ההלכה. יש צדדים להתיר, אבל מכמה שהדבר לא יצא מידי ספק, לעניין ברכה אתה תסתבך, אתה בא לקיים מצווה. לכן אם אדם רוצה לעשות מה שהיום רגילים לעשות, איך קוראים לזה? עושים לך איך? פרגולה. זה קוראים לו בלשון לעז פרגולה. אבל מישהו שואל אותי, פרגולה מותר או אסור? זה לא שאלה נכונה, תלוי מה אתה עושה. ישנם פרגולות שזה מצוין, אדרבה תעשה את זה. אלה שעושים ריבועים גדולים, זה נהיה לך קורות ריבועים, תופסים את כל העסק, שמים למעלה שחר, זה מצוין. בתוך זה, בתוך הריבוע הזה יש שם שיעור סוכה, לכל ריבוע יש בו שיעור סוכה, אז אין לך בעיה בכלל, מותר כתחילה וזה נאה וזה יפה. אבל ישנם שעושים צפוף ביותר, וכל שכן שעושים אותם באלכסון.
כדי שהאוויר ייכנס לבפנים, אפילו גשמים בקושי נכנסים. כאן הם עלולים להיכנס לספק אם יוצאים בהם ידי חובה. הדרך הנכונה ביותר, כל מי שרוצה לעשות פרגולה כדי שיהיה לו לשם סוכה, לפני שעושה יתייעץ עם חכם. אל תעשה על דעת עצמך. לפעמים בדבר קל, מרחקים, שאתה תעשה מרחקים טובים ותחסה את זה אחר כך בשכח, אתה הרווחת הרבה, גם נושא סוכה וגם סוכה מעודרת, וגם בחול אתה יכול להשתמש בזה. לכן כדאי לפני שאדם עושה פרגולה להתייעץ ולשאול חכם כדי שיגיד לו אם הסוכה הזו קשרה או לא. שאלה שלו, אם יש מצוות הסדר אורייתא לקיים לאכול כזית פת בתוך הסוכה, מדוע לא מברכים על אכילת פת בסוכה כמו שאנחנו מברכים על אכילת מצה? אכילת מצה שקד ישן מצטה וצלנו על אכילת מצה, גם כאן לברך. תשובה לכך, יש הרבה מצוות שאנחנו לא מברכים עליהן. יש מצווה לאכול שלוש סעודות בשבת, יש אומרים שזה דאורייתא, יחילו היום, שבת היום, היום לא תמצאו בשדה, ויש אומרים זה דרבנן. אז איך שלא יהיה, בין דאורייתא בין דרבנן צריך לברך, גם על מצווה דרבנן אנחנו מברכים, כי עד שופר ביום שני של ראש השנה זה דרבנן, בכל זאת ברכנו. נטילת לולה בשאר ימי החג זה דרבנן, בכל זאת אנחנו מברכים. למה על אכילת שלוש סעודות בשבת אנחנו לא מברכים? אדם אוכל גרעינים, נהנה מאוד בשבת, קיים איזה מצוות עונג שבת, ויש אומרים, הרשב"א כותב בתשובה, עונג שבת זה דאורייתא, אז למה לפני זה אתה לא מברך? כבר כותב הרשב"א בתשובה, כל מצווה שלא ניכר שעושים אותה לשם מצווה, אין בה, לא מברכים אליה. לכן תראה, על מצוות של חסד לא מברכים. אדם מלווה לחברו כסף, מברך על זה? אתה מקיים מצוות והחזקת בו. אדם נותן צדקה, לא מברך. יש מצוות שאדם לא מברך על מצוות שהשכל, האנשים רגילים לעשות אותם גם בלי שהתורה תקיים. לאכול שלוש סעודות בשבת, גם אם זה לא היה שבת היית אוכל, וכאן אתה הולך ומביא חלות, אבל לצד החובה גם בפיתות, ואז ממילא זה לא נקרא שאתה עושה את שם מצווה. גם כאן אדם אוכל בליל סוכות, לא נקרא שעושה אותו לשם מצווה. זה שאתה יושב בסוכה זה מצווה, אבל אתה רעב, אתה אוכל בתוך הסוכה, מה נעשה? זה המקום היחיד שיש לי. לא ניכר שעושים אותו לשם מצווה. דבר שלא ניכר שעושים אותו לשם מצווה, אין מברכים עליו. בליל פסח ניכר, אתה עושה מצה, עבודת יד, אתה עושה לשמה, יש לך הרבה הכנות, זה ניכר שעושה אותו לשם מצווה, וגם אתה אוכל את זה במיוחד. כאן אין לך מה, סתם אתה אוכל פת. נו, אדם שאוכל פת מקיים את זה מצווה, שזה גם סעודת פורים, אפילו שזה מצווה מדרבנן, מדברי קבלה, כתוב במגילת אסתר, לא מברכים על הסעודה הזו. למה לא מברכים? אז זה מצווה, אחד מהמצוות, אלא מכיוון שזה מצווה שלא ניכרת שעושים אותה לשם מצווה, שכל אחד אוכל פורים היום, אז מה, בגלל פורים נהיה בצום? אנשים אוכלים, זה שאתה אוכל, משתכר וכדומה, זה חלק מהשמחה שלך, אבל לא ניכר שעושים אותה לשם מצווה, לכן לא מברכים על מצוות מעין אלו. נשים אינם חייבות במצוות סוכה, אינם חייבות להיות בסוכה. כל האזרח בישראל ישבו בסוכות להוציא את הנשים, גם אינם בחיוב מצווה לאכול כזית פת בסוכה. הן יכולות, לא חייבות לשבת, לא חייבות לשבת בסוכה, ולא חייבות גם כן לאכול פת בסוכה, יכולות לאכול גם בבית. אבל מכיוון שהרמב״ם כותב שאף על פי שאישה פטורה ממצוות עשה שהזמן גרמה, אם רצתה לקיים את המצווה מקבל את שכר כאינו מצווה ועושה, בלי ששכר. לכן נהגו אנשים גם כן להיות בסוכה, להיות ביחד עם כולם, גם אי אפשר, מה, אתה תאכל בסוכה ואיפה תאכל בבית, מה אתה עושה כאן הפרדה? לכן לא אוכלים גם בסוכה. אבל נפקא מינה שנשים לא יכולות לברך על הסוכה. בכלל כל מצוות סוכות נשים לא מברכות, כגון לא על הלולב, לא על האתרוג, לא על הסוכה. המצוות האלה שייכות לגברים, לא בגלל שאנחנו באים ולגרש אותם מתוכנו. שאנשים לא מבינים למה נשים פטורות ממצוות עשה שהזמן גרמה. סיבה שנשים פטורות ממצוות עשה שהזמן גרמה, כותב רבי דוד אבו דרם, מסביר את זה כך. אומר, האישה, לכל אדם שבא לעולם הזה יש לו תפקיד. כשאדם משנה את תפקידו,
אז הוא משנה את הייעוד שלו, שהקדוש ברוך הוא יעד אותו. אותו דבר היה בבית המקדש. בית המקדש היו לוויים, הלוויים היו מחולקים לשלוש חלקים. יש חלק שהוא היה משורר, היה נמצאים ב-15 מעלות שבעזרה, והיה לו כלי נגינה ומנגן. יש אחד שהיה לו קול נאה, היה שר, אז יש שם חלק שרים, חלק מנגנים, והיו גם חלק שוערים, היו נועלים את דלתות העזרה, פותחים אותם, סוגרים אותם. עכשיו, אלה, כל אחד יש את התפקיד שלו. היה אחד שהעבודה שלו הייתה לסגור את הדלתות. אמר, מה זה אני אסגור את הדלתות? אין בזה שום דבר, לסגור דלתות, מה אני שין ג' אני רוצה להיות שין ד' למעלה, לעלות למעלה בעלות העזרה. שם אני אשיר, שירים, כולם שומעים אותי, נגן, גם אני אהנה מעצמי. אומרת הגמרא, שוער ששירר חייב מיטה. מה עשיתי? כלום. רציתי להודות לקדוש ברוך הוא. יש לכל אחד איש על מחנהו ועל דגלו. לכל אחד יש תפקיד. התפקיד שלך בבית המקדש זה להיות שוער. השני, להיות משורר. השלישי, לנגן. אל תעזור, תעביר את אחד מהשני. אותו דבר, אנחנו בעולם הזה. הקדוש ברוך הוא הביא אותנו לעולם הזה. אחד יש לו תפקיד. האיש, התפקיד שלו, ללמוד תורה. להרביץ תורה בישראל. הוא צריך לשבת וללמוד, להביא פרנסה. זה התפקיד של האיש. התפקיד של האישה, להיות בבית ולגדל דור חדש בישראל. לקחת את הילדים, לגדל אותם, לחנך אותם, להאכיל אותם. אבל חילופיהם בגולם. האישה אומרת, יש שיעורים, יש כנסים, כנס לנשים ארצי. היום כנס לנשים, מחר כנס אחר, שלישי יש רב מסוים, רביעי יום הזה, כל יום מסודר לה בלוח השנה, שהיא מסודרת עם כל מיני שיעורים וכל מיני כנסים וכל מיני דברים. אומרת אבל הבעל, תשמע, אני הולכת לשיעור, אתה תשמור לי על הילדים. אומר לה, אבל יש לי שיעור תורה. אבל מה הייתי? יושבת, שולחת את הבעל להיות בייביסיטר, והיא הולכת לכל מיני כנסים. זה נקרא שוער ששירר, ושירה ומשורר שנהיה שוער. אז האנשים האלה שתיהם פושעים. למה? האישה לא עשתה את תפקידה, והבעל לא עשה את תפקידו. האישה, התפקיד שלה לגדל דור שבישראל, במקום זה הולכת לשמוע שיעורי תורה, אין לה שום מצווה. אל תחשבו שהיא מקיימת זה מצווה. אין בזה שום מצווה, היא קיימה עבירה. והבעל, שום מצווה היא לא קיימה. אל תחשבו שהיא קיימה. יש אנשים חושבות שהם קיימו בזה איזה מצווה. לא רק שלא קיימו מצווה, עשו עבירה. עזבו את המשמרת שלהם. והבעל, גם כן לא קיים שום מצווה. נכון שהוא שמע על הילדים המסכנים האלה, אבל מצד שני הוא לא למד תורה. אז הפסיד את הייעוד שלו. אבל כשהאישה יושבת בבית ומטפלת בילדים וטורחת והגיעה, זה אותו דבר כמו אותו אדם שלומד תורה, ועם יותר מזה. אמרתי כבר פעם, מהלכות יום הכיפורים אנחנו נלמד את זה. תראו, ביום הכיפורים אנחנו מצפים, תחזנה עינינו בשובך לציון, אוי, אשרי משרה כל אלה, נווה בית המקדש, נראה עבודת כהן ביום הכיפורים. מה יש בעבודת כהן ביום הכיפורים? אתם יודעים מה הוא עושה? עושה מה שקצבים עושים כאן. לכו כאן בשוק, תראו מה הקצב עושה. יותר גרוע. שוחט את הבהמה, לוקח דם, שזורק אותו, מלכלך את הידיים שלו, מלכלך את העזרה, לוקח, פותח את הבהמה, פותח אותה, מוצא את כל הקרביים, את כל הלכלוך, שוטף את זה, לוקח. מה הוא עושה? הוא עושה זה, זה עושה עבודת טבח. אבל זה לא נכון. כשעושים את זה בבית המקדש, ועושה את זה לשם עבודה, זה לא טבחות, זה עבודה. זה יותר שווה מהתפילות שלנו, יותר שווה מהתעניות שלנו. לראות דבר כזה, כהן גדול בבית קודש הקודשים נכנס, מה הוא עשה שם? עשה על האש לך הורה, חס ושלום. לקח לך גחלים, שם אותם שם, ומילא כל הבית אשן. מה אתה עשית? עשית אשן. זה לא זה, זה עבודה. אישה שיושב לבית שלה, במטבח, זה בית קודש הקודשים. שיושב ומבשלת, היא לא מבשלת, היא עושה עבודה. היא מגדלת את בניה לתורה, זה בית המקדש האמיתי. האנשים גם לא יודעות את זה, מסבירים להם בהסברים אחרים. ולכן, כשהיא עוזבת את המשמרת שלה, זה כמו הכהן גדול. תארו לכם, כהן גדול ביום הכיפורים, כל עם ישראל עולים לרגל, עולים שם לבית המקדש, והכהן גדול אומר, מה אני עובד את העבודה הזו? אני רוצה להתפלל עכשיו. עומד שם להתפלל, מתפלל עכשיו מוסף. תגיד לו, טיפש, מה זה מוסף? אתה כאן עובד עבודה שכל המלאכים מחכים לעבודה הזו.
כל אדם לא יהיה באוהל מועד, אומרת הגמרא, אפילו מלאכים באותו זמן שהכהן גדול נמצא לא יהיה שם. אז איך, מה אתה עוזב? אתה הולך להתפלל? אותו דבר גם כאן, יש לה מצווה יותר גדולה. כותב רבי דוד אבו דהרם, מטעם זה פטרו את הנשים ממצוות עשה שהזמן גרמה, העוסק במצווה פטור מן המצווה. היא עוסקת במצווה, פטורה ממצוות אחרות. כל מצווה שאין לה זמן קבוע, אז יכולה למצוא לה זמנים כדי לקיים את המצווה. אבל לא כאן במצווה שזמן גרמה, תאר לך אישה הייתה צריכה להניח תפילין בבוקר, ויש לה גם 10 ילדים צריכים לשלוח אותם לתלמוד תורה. אז איך היא תהיה גם להניח תפילין, גם לא יסך דעתו מן התפילין, גם להתפלל, גם לעשות, התעטב בציצית, וגם לשלוח את הילדים, איך היא תעמוד בזה? והתורה אמרת, תורה מתפילין, תורה מציצית, תורה מהכל, את עוסקת במצווה בחינוך הילדים. וזה הרעיון הגדול. תאר לנו שנשים היו חייבות להיות בסוכה, צריכים לגדל את הילדים, ילד לא רוצה סוכה, רוצה בלילה ישן, מה אישה תעשה? לא אפשר לתת לה את כל העול. והתורה אומרת, כל האזרח, גברים ישו בסוכה, אנשים, אתם תמשיכו להיות בבית, תגדלו את הילדים, תחנכו אותם, תתפסו אותם, תעשו, נורח לכם, תהיו גם בסוכה. זה לא, אבל אל תהיו, אין לכם את החובה. הדברים האלה, צריך להבין אותם בצורה אמיתית. מדוע התורה פטרה את האישה ממצוות עשה שהזמן גרמה? רק היום, יצרה, זה אמרתי לכם, על חטא שחתן לפניך ביצרה. יצרה אומר לך לעשות מצוות. פתאום מנה להם מצוות. היא רוצה לברך על הלולב. לפני 5 דקות אכלת. סבת, ברכת ברכת המזון או לא? את זה שכחה. או שאול, לא יודע, לא היה לי זמן לברך ברכת המזון. ברכת המזון זה דאורייתא, גם נשים חייבות. למה? אם את רוצה מחפש כל כך מצוות וברכות, לא חסר לך ברכות. תדקדקי בברכת המזון. יש לך מצוות שאת יכולה לברך אותן. לא, הן דווקא בדבר שהתורה אוסרת, הן דווקא רוצות. תראו, אדם, כל השנה אתה אומר לו, למה אתה לא בא ללמוד תורה? אין לי כוח, אין לי חשק, הראש שלי כואב. מתי יש לו חשק ללמוד תורה? ביום 9 באב. 9 באב, מה איך אפשר בלי ללמוד תורה? פתאום בא לו חשק. בוודאי. מתי שהתורה אומרת לך אל תלמד, דווקא אדם לומד. מתי שהתורה אומרת לו תלמד, דווקא אותו זמן אין לו חשק, אין לו כוח, אין לו זה. כך כמו תוספות בעצם. זה הסיבה שגדול המצווה ועושה ומי שאינו מצווה ועושה. מי שמצווה ועושה יש לו יצרה, לא לעשות המצווה. מי שאינו מצווה אין לו יצרה, יש לו יצרה דווקא לעשות הפוך. לכן תראו אנשים דווקא רוצות, דווקא אתה אומר להם כך, תנטול את הלולב, מה יש? אל תברכי. לא, זה לא שווה. למה לא שווה? כל הזמן תוכל אוכלת בלי ברכות, אוכלת בלי ברכות, בלי ברך בקעת המזון. גם עכשיו תתלי לולב בלי לברך, מה קרה? לא, לא, זה לא שווה, צריך רק לברך. פשוט יצרה מלמד אותה, אומר להם גם כן, חייב אותם את המצוות. לכן כמו שאמרתי, נשים פטורות ממצוות עשה שהזמן גרמה, לכן נשים לא חייבות לשבת בסוכה. לכן גם לא תברכנה שקדישנו במצוותיו וציוונו לשבת בסוכה. זה דובר שקרים, חוץ השם ברכה לבטלה, גם דובר שקר. אף אחד לא ציווה אותך שקדישנו במצוותיו וציוונו, אף אחד לא ציווה אותך. נכון, שיטת רבנו תם שנשים יכולות לברך על מצוות עשה שהזמן גרמה, וכן הוא מנהג בני אשכנז, ואומר רבנו תם שהיא לא אומרת אשר קדישנו לנו לגברים, אלא באופן כללי אשר קדישנו את עם ישראל. אבל דעת הרמב״ם אינו כן, ומרן פסק את דעת הרמב״ם שנשים לא יכולות לברך ואם ברכות ברכות לבטלה. לכן שב אל תעשה עדיף, כדאי שנשים תאכל בסוכה, אבל כפי שאמרתי בלי ברכה כלל ועיקר. אם נקווה שכך יהיה בעזרת השם, אם עלול, נקווה שלא ירדו גשמים בסוכות, אבל אם חס ושלום ירדו גשמים בסוכות, בסוכה, בלילה הראשון, כמה שיש מצווה לאכול כזית בתוך הסוכה, כדאי להמתין. אדם ימתין עד שיפסקו הגשמים, ואז יכנס לסוכה ויעשה קידוש וכדומה. בשאר לילות, בשאר ימים, כמה שירדו גשמים, אין אדם, לא חייב אדם להתענות. בתורה נאמר, תשבו כן תדורו. אדם שיש לו בבית שלו דלף, דולף לו מהגשם מהתקרה, הוא לא יישב שם באותו חדר, וישב בכל זאת דולף לו על הראש. לכן גם הסוכה, תשבו כן תדורו, אי אפשר לשבת במקום שיש בו גשם. אבל בלילה הראשון, מכיוון שיש עוד מצווה, מצווה לשבת בסוכה, לכן יש עניין גדול להישאר, ונקווה בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יעזור, שלא יהיה גשמים כלל ועיקר. בכל מצווה שאדם עושה מצוות צריכות כוונה. גם במצוות סוכה, מצוות צריכות כוונה. אבל כותב הבא שיש 3 מצוות שלא רק צריך לכוון בהם לקיים מצוות עשה דאורייתא, אלא צריך לכוון בהם גם עוד כוונה יותר, את הטעם של המצווה. מדוע אנחנו מקיימים את המצוות?
וכל המצוות קיים עלן לא דרשינן טעמה דקרה. אנחנו לא שואלים למה הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו, למה יאמרו הגויים, הגויים שואלים למה, אנחנו שואלים מה השם אלוהיך שואל מאימך, אנחנו שואלים את הקדוש ברוך הוא מה אני צריך לעשות, אבל למה, למה תשאל את הגויים, זה לא שייך לנו, זה הגויים שתמיד אצלם שאלות, הם יש להם שאלות למה. אנחנו מקיים את המצוות אשר קדישנו במצוותיו וציוונו, זו הסיבה האמיתית. אבל יש שלוש מצוות שיש בהם גם טעם, התורה נתנה את הטעם שלהם. התורה אומרת לגבי סוכות, בסוכות תשבו שבעת ימים למען ידעו דורותיכם כי בסוכות הושבתי את בני ישראל. התורה אומרת מפורש למען, תדע, זו הסיבה. אותו דבר בציצית, ועשו להם ציצית למען תוריתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם. אותו דבר גם כן לגבי תפילין, למען תהיה תורת השם מפיך. שלוש מצוות אלו צריך חוץ מהכוונה הפשוטה לכוון גם בטעם של המצווה. בדעת הבך שגם בדיעבד לא יצא ידי חובה, שזה מחלוקת, למעשה יוצאים, אבל צריך לכוון את הכוונה הזו כדי לצאת בה ידי חובה. ירצון שהקדוש ברוך הוא יעזור, יחתום את כולנו, את כל עם ישראל כולם, בראשם עטרת גאוני ישראל, כל מאורי הדור וכולם, תן להם חיים טובים וארוכים. חיים כולכם היום, תכתבו ותחתמו בספר חיים טובים, חיים של תורה, חיים של יראת שמיים, בכללם כל אלה שמרביצי התורה כאן, וכולם בכללם, הגאון רבי בן ציון, רבי בן ציון מוצפי, הקדוש ברוך הוא ייתן לו בריאות וחוזק והצלחה להמשיך להניג להרביץ תורה בישראל, וכל אלה שמרביצים תורה ייתן להם הקדוש ברוך הוא כהנה וכהנה, תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות, אמן ואמן.